אנחנו רוצים לדבר על סכנות הצעצועים אצל תינוקות. אנחנו הולכים לעשות פה עכשיו סדר ולהבין מה צריך להוציא מהישג ידם של פעוטות. גם עשינו תחקיר קטן, שיר מושקוביץ, כתבת פאולה וליון, נמצאת כאן איתנו הבוקר. בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו נרצה לברר איך בדיוק אפשר לדעת, וגם אני מנסה להבין איפה האחריות של החנויות צעצועים, של האנשים שקונים, כל הפרטים מיד. איתנו נמצא גם דוקטור איתן דמרי, מומחה ברפואת ילדים בבית החולים הציבורי אסותא אשדוד. שם נמצא הילד שהגיע לטיפול ראשוני. ושם הוא הגיע לטיפול ראשוני, כרגע הוא בטיפול נמרץ. נכון, בוא, מה אתה יכול לספר לנו על המקרה? אז הגיע אלינו בעצם ילד בן 3.5 שנים, עם סיפור שהאימא מספרת כשעה לפני שהוא התקבל. היה לו סיפור שהוא בעצם הצביע לצוואר ואמר שכואב לו, ואז האימא שמה לב שחסר בסוללה, בשלט, בסלון. בשלט של ה... בשלט? בשלט, כן. הוא פשוט כנראה הוציא את הסוללה ובלה אותה. לא ברור בעצם הטווח זמן, מתי זה קרה. אבל כשהוא בא והצביע, זה אומר הוא לא יכל לדבר? הוא יכל לדבר, אפשר לדבר, זה לא, הוא בלה את זה, זה לא נמצא בקנה הנשימה, זה היה בבשת. נכנס לבשת. כן. אוקיי. והוא הגיע והיא הצביר את זה יפה מאוד גם במיון. במיון התקבל ידי הצוות שלנו, עבר צילום חזה וצוואר שבעצם הדגים בטריה שתקועה בוושת. אז זהו, בוא תסביר לנו רגע. מה זה, איזה בטריה זאת? לא, אבל גם למה בטריה זה יותר מסוכן מכל חפץ עגול אחר? אוקיי, אז בטריה זה קבוצה שונה מכל החפצים האחרים כגון מטבעות. הבאתי גם את הבטריה. זו הבטריה? זו הבטריה עצמה? זאת הבטריה עצמה, כן. אנחנו רואים שהיא גם חלודה. כן. בטריה, כשהיא נמצאת בעצם בוושת, היא גורמת לכמה נזקים בכמה אופנים. אופן ראשון זה בעצם הלחץ המכני שלוחץ על הוושת ויכול ללחוץ על מבנים סמוכים. שזה כמו כל דבר עגול אחר? אבל אני אגיד לך משהו, בתמונות לא רואים שזה מהסוללות הגדולות. זה לא הקטנות קטנות של המשחקים הקטנים, זה הגדולות. זה בגודל של יותר ממטבע שקל, כמעט שניים, כמעט שנקל. בשנים האחרונות גם סוללות הן יותר גדולות, יותר חזקות מבחינת העוצמה שלהן, כדי לספק את ה... רגע, אז היית באמצע הסבר, אמרת שקודם כל זה עניין מכני והלחץ. הדבר שני, ההרכב הכימי של הבטריה יכול לגרום בעצם לפגיעה ברקמה של הוושת. למה? בגלל המרכיב הכימי של הבטריה. היא מפרישה חומר? בדיוק, עושה קורוזיה באזור של הוושת. ומה זה יכול לעשות? זה עושה נמק בעצם, לחץ ונמק של הוושת, ויכול לגרום עד לחור בוושת, ויכול להגיע למבנים סמוכים, והדבר השלישי שזה יכול להיות, שיכול לגרום לזה בעצם... ככה הוצאתם את זה. זה הניתוח עצמו. זה לא של הילד עצמו, אבל זה צילום אילוסטרציה. זה צילום אילוסטרציה שבעצם מוציאים את זה. הדבר השלישי זה הזרם החשמלי. בעצם כשדפנות הוושת סוגרות על הבטריה, הן סוגרות מעגל חשמלי, וגם זה לכשעצמו גורם בעצם... אתה חייב להסביר לי מה זה אומר, איך אפשר לסגור מעגל חשמלי? פלוס מינוס, יש את הפלוס מינוס בעצם של הוושת. הוושת בעצם צרה, היא לוחצת על הבטריה משתי הצדדים, ואז זה גורם בעצם למעגל חשמלי. אפשר להתחשמל? זה לא חשמול ברמה של להכניס אצבע לשקע, וזה כן גורם לנזק ברמה התאית של הסוללה, הסוללה במעגל סגורים יכולה להתחמם. הייתה פעם מחשבה של זה, אבל זה לא באמת גורם לחימום. הנזק העיקרי הוא נמק בעצם לוושת עצמו, עם פגיעה בתאים שם, ויכול לגרום בעצם עד רמה של חור. סיגלית אברהם כותבת לנו בפייסבוק, לא ברור איך אפשר לבלוע דברים כאלה, איך בולעים סוללה. כל רופא פה יכול להגיד לכם שילדים בולעים דברים שאת אפילו לא יכולים לדמיין. כן, תסביר. אני רוצה להוסיף שרוב הסוללות שנבלעות, ברוב הגופים הזרים זה מתחת לגיל 6, כשהסי הוא בעצם בגיל שנה, כשמתחילים כבר להיות יותר אמבולטוריים, לזוז ולקחת. סוללה, אנחנו רואים את זה כסוללה, אבל הם רואים את זה כמשהו עגול ונוצץ, קטן, שבקלות יכול לבלוע את זה. אז חייבת להיות מודעות ולשמור על הדברים האלה. מה שלא נדמה לכם שילדים יכולים להכניס לפה, הם יכניסו. כל מה שמגיע ליד, יגיע לפה. בדיוק. אוקיי, אז אנחנו רוצים רגע לעבור בית החולים שניידר, כי הרופא שמטפל בילד התפנה עבורנו. בוקר טוב לפרופסור אלחנן נחום, מנהל היחידה לטיפול נמרץ במרכז שניידר לרפואת ילדים. מה שלמה הבוקר? בוקר טוב. שלמה יציב, הוא במצב יציב כרגע, אבל מה שמטריד אותנו זה מה שיכול לקרות בהמשך. מה זאת אומרת? הנזק כי הנזק שנגרם מסוללות זה נזק שהוא נזק מתמשך. לצערנו, רק עצם ההוצאה, שזה דבר קריטי וחשוב שיעשה מיד, וזה קרה וזה בוצע בבית חולים, הנזק הוא נזק נמשך. יש דליפה של חומרים שממשיכים את הנזק לרקמות. זה רעל, ממש. גם לוושת וגם לרקמות שנמצאות מסביב.
וזו בעיה שנמשכת בדרך כלל שבוע, 10 ימים לפחות. פרופסור, אתה מתכוון שאתם לא יכולים לדעת כמה חומרים כבר נכנסו למחזור הדם לפני שהוציאו גם את הסוללה? לרקמות מסביב, בדיוק, לרקמות מסביב, ולכן הנזק הזה הוא נזק שנמשך, והסיבוכים מופיעים בסדר גודל של שבוע, 10 ימים, ולפעמים אפילו מספר שבועות אחרי, שהסיבוכים הם סיבוכים קשים מאוד עד קטלניים. וואו, אני חייב... אנחנו עכשיו נמצאים בתקופת המתנה כזאת כדי לראות מה קורה? זה סוג של תקופת המתנה עם ביצוע של בדיקות חוזרות כל הזמן, כמעט יומיומיות, כולל CT, כולל CT עם חומרי ניגוד כדי שנוכל לדעת את היחסים לכלי הדם, לוושת, לנזק שנגרם שם, ובמידת הצורך גם התערבות דחופה, לפעמים ניתוחית, לפעמים ניתוח חירום. זה בהחלט מצב מורכב ומאוד מסוכן. מאוד מסוכן. בא לי לשאול אותך שאלה קצת אישית, אני אומר, בתור רופא שפוגש עכשיו את ההורים שלו, שיושבים איתו מחוץ לחדר, ובטח מרגישים המון המון אשמה. מה אומרים להם? כן, אז תראה, מה שאני אומר להם זה אחד, תראה, אני קצת מנסה להוריד מהם את רגש האשמה, אבל אני חייב להגיד פה משהו קצת יותר כללי, אני מעדיף לא להתייחס לאירוע הספציפי, כי אני חושב שזה אולי טיפה לא הגון, בטח לא להורים הנוכחים. נכון. אני חושב שהאחריות היא פה היא אחריות כפולה, היא אחריות של הרגולטור. אני חושב שהרגולטור צריך לעשות הרבה יותר ממה שהוא עושה היום, ואתם הזכרתם את זה מקודם. לא יעלה על הדעת שיכנסו למדינת ישראל צעצועים וכל מיני דברים שלא עוברים שום רגולציה, שום בקרה. זה דבר אחד. והדבר השני זה איזושהי אחריות הורית של היגיון בסיסי, הגיוני. לא להכניס, לא לתת לילדים את הכדורים עם המגנטים, ולא לתת להם חומרים פריקים שיכולים, הם יכולים לשאוף, ואמרנו את זה מקודם, הם מכניסים כל דבר לפה, אנחנו הוצאנו מריאות, מבטן, רק תגידו איפה, הוצאנו כל מיני דברים מילדים שאנחנו לא היינו מעלים על דעתם. מה הדבר הכי מוזר שיצא לך להתעכל? פקקים, מדבקות, רצף של כדורי מגנטים. זה היה לנו פה גם, כן. חתיכות עץ, רק תגידו, באמת, עטים. עטים שלמים, היו עטים שלמים בתוך כדי שאת שלי. אין גבול לכמה אפשר להיזהר, זה מה שאת אומר לנו הבוקר. פרופסור, תמסור למשפחה מאיתנו כמובן, המון המון אנחנו מחזיקים אצבעות שהכל יעבור בשלום. אנחנו חייבים גם להחזיק את האפשרות שהכל יעבור בסדר, והחומרים לא ישפיעו והילד יחזור לאיתנו, נכון? אז זה בהחלט כן, חלק, אולי אפילו רוב המקרים לא נגמר בקטסטרופות, אבל חלקן לצערי כן, ובשביל זה נמצאים אצלנו. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור. אני ישר גורם לי לחשוב, הילדות שלנו כבר גדולות, אבל גם כשהן היו קטנות, אני לא להאשים אף הורים, לכל בית יש גם את הסלסלה עם כל מיני סוללות, למקרה אם צריך סוללה. ואנחנו לא חושבים על זה בכלל. או מפתחות, כי... או סתם הדברים לא, שזורקים. לא, אבל סוללות. אבל אני אגיד ככה, גם הסבים והסבתות, כאילו לפעמים הם מתפתים להביא מלא צעצועים זולים כאלה. זה כן. עדיף לא. עדיף לא, עדיף לקנות משהו איכותי. תודה רבה לכל המשתתפים, לדוקטור איתן דמרי. תודה רבה לאורלי לוית ברזל ולשיר מושקוביץ כמובן, וגם לדוקטור פרופסור אלחנן נחום. נחזיק אצבעות שהכל יעבור בסדר עם הילד הספציפי הזה. ותעיפו את הסוללות מהבית. יפה. צריך לסגור את זה במגירה. להעלים, לשים את זה במקום של הילדים. גבוה.